אני דוחה בשעת נפש ובזה לדבריו של אלעזר שטרן. דבריו של שטרן הם כתב אישום נגד אנשים שקודמו בצבא, נגד מפקדי הצבא שמעורבים בקידום נשים בצה"ל. בדבריו כלפיי יש רמיזה לכך שאני התקדמתי לא כפי שהוא התקדם בצה"ל, על פי קריטריונים והמלצות המפקדים, אלא בהחפצה נשית. אי לכך, ולאור הרמיזות הבוטות והסקסיסטיות של שטרן כלפיי, פניתי ליועץ המשפטי לממשלה ולשר הביטחון ולוועדת האתיקה של הכנסת לפתוח בבדיקה מול כל מפקדי הצבא כדי לשמוע מהם אם נפל דופי בקידומי בצה"ל, והאם הם פעלו באופן פלילי וקידמו אותי שלא כדין. אני קוראת ליאיר לפיד להשעות לאלתר את שטרן מתפקידו, כפי שעשה עם יעקב פרי וצביקה גנדלמן. אין מקום בחיים הציבוריים לאדם שמבזה נשים ורומז רמיזות סקסיסטיות. שטרן, תגיד, תספר מה שאתה יודע, כי אני לא יודעת על מה אתה מדבר. אני רוצה שכולם ידעו על מה אתה מדבר. וכן, שטרן, הצטרפת לחבורת הגברים שמכפישים נשים ומזלזלים בכבודן. You too.